אתה מבין, אחי? שמע, אחי, זה רעיון גאוני. ככה נביא את המיליון. אבל הולכים על זה עד הסוף. יש סיכוי שזאת תהיה נפילה. כדאי שנרד מזה. תקשיבי, הסוודר הזה מהמם לך. באמת? שמתי לך בצד? הוספתי עגילים ושרשרות ב-50% הנחה? אני... העברתי כרטיס? מאיפה? תתחדשי. תודה. שלום. אנחנו נלך על הסלומון, נשמח גם לפירה בצד וקנקן מים כמובן. ואפשר להגביר את התנורים פה? נורא קר לנו. אנחנו תמיד צודק. בא לך לראות סרט? יאללה. רוצה אחרי זה פיצה? סבבה. אחרי זה נלך על גחלים? אנחנו החלטנו לא לחסן את הבן שלנו. גם לווירוסים מגיע לחיות. מחר אנחנו לוקחים אותו ללטף טטנוס. אנחנו צריכים להיפרד. אוקיי. לא, חכה. מה? לא, אני מצטערת. אני צריכה לצאת מאזור הנוחות שלי, זה נגמר! טוב. אס, אני מחפשת עבודה. פאלי, אני טסה לתאילנד. הטוב משלוש. המצוין משבע. לא משנה מה תחליטו, פועלים איתכם בכל החלטה. אוקיי, שכנעת אותי, נאמץ ילד אפגני, כך תשבור.